בחלק א' בתורה רש מם ט'. אחד המשפטים הכי מפורסמים של רבי נחמן זה ודע כי האדם צריך לעבור על גשר צר מאוד מאוד, והכלל והעיקר שלא יפחד כלל. יש לרבי נחמן כמה משפטים מפורסמים שלו, אחד מהם לדוגמה זה הנושא של השמחה, מצווה גדולה לא בשמחה תמיד, ואחד זה גם הנושא של לא לפחד כלל. אז פה הוא מדבר על הנושא הזה והוא אומר בתורה, בחלק א' תורה רש מ"ט, הוא אומר ככה, עיקר הגבורה בלב. מה רבי נחמן אומר? אומר גבורה, איפה נמצאת הגבורה? במה הגבורה נמצאת? האם הגבורה נמצאת בכוח פיזי? האם הגבורה נמצאת ביכולות שלך? איפה? כל אחד אומר, אני גיבור, אני יכול לעשות ככה, אני יכול לעשות ככה. רבי נחמן אומר, מה זה גיבור אמיתי? איפה נמצא המהות של הגבורה? בלב, בלב רבי נחמן אומר, למה? כי מי שליבו חזק ואינו מתיירא משום אדם ומשום דבר יכול לעשות גבורות נוראות ולכבוש המלחמות על ידי חוזק ותוקף ליבו שאינו מתיירא ורץ לתוך תוקף המלחמה. רבי נחמן אומר, תדע לך שהחוזק של האדם הוא לא פונקציה של כמות היכולות, הוא לא פונקציה של משאבים פיננסיים או מה שנקרא יכולות, מה יכולת הייצור שלו, לא. רבי נחמן אומר, הכל תלוי בתוך הלב שלך. אם יש לך לב חזק, אתה תצליח להתגבר על הכל. עכשיו, מה זאת אומרת? מה הכוונה? הכוונה היא שמה שרבי נחמן כותב אחר כך בתורה רשנון, הוא כותב, כל הצרות והאיסורים שיש לאדם זה רק בגלל שאין לו דעת, אין לו שכל. והרעיון הוא שבסופו של דבר, האושר של האדם הוא משהו פנימי. והסיבה שהאדם לא מאושר, זה בגלל שהוא מפחד. שהוא מפחד. מה הוא מפחד? הוא מפחד לכבוש את המלחמה. איזה מלחמה? מה זאת אומרת מלחמה? האדם עכשיו נגיד רוצה להיות מאושר, ובהיגיון הוא יכול להיות מאושר, כאילו אין איזה משהו שבאמת מונע ממנו להיות מאושר, נגיד שהוא אפילו חולה. בסדר, אתה חולה, אז מה? מה מלחיץ כל כך? אבל, אז מה שקורה זה שיש לאדם מחשבות שמציקות לו. אבל מה יהיה ומה זה? כל המחשבות מחרבשות לבן אדם את המוח. עכשיו, מול מחשבות שמציקות לך, אתה לא יכול להפעיל שום משאבים. אתה לא יכול. כל הכוח שלך, השכל, מה תעשה? כאילו, מה אתה יכול? אתה לא יכול, את המחשבות שיש לך בראש שמשגות אותך, אתה לא יכול עם כסף, נגיד, להשתיק אותם. אין אפשרות. מה אתה יכול? רק עם אומץ. שרבי נחמן אמר, שמי שליבו חזק, הוא לא מתיירא משום אדם ומשום דבר, הוא יכול לעשות גבורות נוראות ולכבוש את המלחמות. איך הוא כובש את המלחמות? על ידי מה הוא מנצח את כל המלחמות? על ידי חוזק ותוקף ליבו. שאינו מתיירא, תסתכלו לביטוי, ורץ לתוך תוקף המלחמה. הוא רץ לתוך המלחמה. הוא לא מפחד. כאילו הוא לא אומר, בוא נחכה שיתקפו אותי, התגוננות וזה כלום. הוא אומר, אני עכשיו כובש, אתה מבין? והוא הולך ומשמיד את האויב ומחסל אותו. מה הכוונה? הכוונה שכל בן אדם רע לו בחיים, לפחות קצת. אבל האדם לא עושה כלום, הוא מחכה שיהיה לו רע עוד יותר. ונכון, האדם לא מיד, ברגע שרע לבן אדם, הוא לא מיד נלחם בזה, הוא מחכה שיהיה עוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר, עד שהוא עושה עם זה משהו. שזה נקרא הוא בעמדת התגוננות. אבל רבי נחמן אומר, לא, אם אתה אמיץ, אתה נכנס ראש בראש. אם עכשיו יש מחשבות שמציקות לך, כי בסופו של דבר האדם אומלל רק בגלל מחשבות שמציקות לו, כן? זה לא משנה מה, רק המחשבות. אבל אם אתה אמיץ, איך שאתה קולט איזה מחשבה, נכנס בה, לא מפחד, תמיד זה מפחיד. אתה אומר, ואם היא תנצח אותי, ואם אני פול, ואם יקרה לי משהו, שום דבר. רבי נחמן אומר, האדם האמיץ נכנס, אינו מתיירא, ורץ לתוך תוקף המלחמה. הוא רץ, הוא מזמן את עצמו, אומר, אני מחפש עכשיו פה את הקרב, אני רוצה לנצח את המלחמה של המחשבות. וזה בחינת, זהו גיבור הכובש את יצרו. רבי נחמן אומר, מה זה זהו גיבור הכובש את יצרו? הכוונה היא שאתה מצליח, מה זה יצרו? יצרו זה כוח היצירה. האדם יוצר, הוא יכול ליצור, מה זה יצר טוב? רבי נחמן אומר, יצירה לטב, יצירה לביש. אתה יכול ליצור מחשבות טובות, אתה יכול ליצור מחשבות רעות. וגיבור זה מי שכובש את יצרו. מה הכוונה כובש את יצרו? הכוונה שהוא משתלט על כוח היצירה שלו. הוא מחליט, אני יותר לא יוצר דברים רעים. המחשבות שלי מעכשיו לא יוצרות יותר נגטיביות. רק, אני יוצר רק את השכל של האחדות. כל פעם שיש איזו מחשבה שאומרת לו, תקשיב, זה טוב וזה רע, הוא מתגבר, אומר, לא, מה פתאום? אני גיבור, כובש את יצרי, ואני רוצה ליצור אחדות, אני רוצה ליצור שזה אחד. תבין, זה על ידי
תוקף הלב, על ידי האומץ. תזכרו, עיקר הגבורה זה בלב. זה לא, כי הגיבור זה פונקציה של תכונה אנושית. וזה בחינת גבורות שמשון, שנאמר בו, ותחל רוח אדוני לפעמו במחנה דן, שבאותן המקומות צריכה לרוח אדוני ולבש גבורה, שבא לו חוזק ותוקף גבורה בלב, ועל ידי זה עשה גבורות נוראות. מה זאת אומרת? גם על שמשון הגיבור, שמספר שהוא היה גיבור, אז רבי נחמן אומר, מה היה מיוחד בשמשון הגיבור? שהוא פשוט לא פחד. כי אם אתה לא פוחד, הרבה פעמים זה נותן לך הרבה, גם אפילו בסיפור על דוד וגוליאת. מה היה הסיפור בדוד וגוליאת? שגוליאת היה כאילו ענק, עכשיו, ברמה החיצונית, כולם מפחדים ממנו, כאילו הוא ענק, הוא גבוה, פי חמש ממך, מה, והוא משוריין, אתה יכול לעשות כלום. אבל דוד אמר, אני לא מפחד ממך. עכשיו, יכול להיות שהוא טיפש והוא לא מפחד, ויכול להיות שהוא חכם והוא לא מפחד, אבל הוא לא מפחד. לא משנה למה הוא לא מפחד, העיקר שהוא לא מפחד. ואז הוא מצא את נקודת התורפה של גוליאת, פה, היה לו פה בדיוק, אתה יודע, כאילו כולם משוריין. ופה, כי איך היה הולך, אתה יודע איך היה הולך, היה, יש לך את הכסדה, ואז יש לך באמצע כזה חריר קטן. כן. אז הוא אמר, בדיוק שם, זה הנקודת התורפה שלו, בדיוק שם הוא כיוון לגובה, לנקודה, והפיל אותו. שמה רבי נחמן מלמד? רבי נחמן אומר, מה זה גוליאת? מה זה דוד? רבי נחמן אומר, גוליאת זה נקרא מצח הנחש, מצחו מצח נחושת. מה הכוונה? הבן אדם בחיים רוצה להיות מאושר, אבל יש גוליאת שלא נותן לו להיות מאושר. מי זה הגוליאת? הגוליאת זה כמו יש באדם כוח מסוים שכל הזמן מתגבר על האדם. שהאדם ברגע שהוא רוצה להיות מאושר, אז הכוח הזה אומר לו, לא, יש לך נפרדות. זה טוב זה רע, זה טוב זה רע. עכשיו זה כוח רציני. הכוח שאומר לבן אדם זה טוב זה רע, זה כוח מאוד רציני, זה לא כוח קטן. והאדם, איך יתגבר על גוליאת? עכשיו אנשים מפחדים, אומרים, רגע, מה, אני יכול להתגבר על ה... תבינו, הדבר הכי קשה בעולם להתגבר עליו זה על השכל של ההפרדה. כי עצם זה שאתה קיים, עצם זה שבן אדם קיים, אז הוא אומר אני ולא אני. אז אוטומטית זה שאתה אומר את המילה אני, זה כבר נפרדות. עכשיו בן אדם אומר אני רוצה להיות בלי נפרדות בכלל, כי אתה צריך להתגבר על עצמך בעצם. כאילו הטבע של האדם זה שהוא קיים ושהוא אומר אני ולא אני, טוב ורע. ועכשיו, כדי להיות מאושר, אתה צריך לפרוץ את המחסום, אבל איך אתה יכול לפרוץ אותו? זה גוליאת, זה רציני. זה, הוא עומד לך, כאילו, עושה לך אצבע בעין, תבין? כאילו, כי מה גוליאת הזה? גוליאת אמר, בוא נראה מי ינצח אותי, אתם לא יכולים. זה בדיוק השכל, אומר לך, אתה לא יכול לנצח אותי, מה תעשה? אני אומר לך, זה טוב, זה רע, אתה לא יכול להתגבר. אין, מה תעשה? אבל דוד היה חכם, קודם כל הוא לא פחד, שזה, בזה תלוי הכל. כי אם הוא היה מפחד, כי גם שאר החכמים, שאר האנשים, אם הם לא היו פחדנים, הם גם היו יכולים לנצח את גוליאת, כמו שדוד, גם הם יכלו. אבל הם פחדו. עכשיו, דוד לא פחד, קודם כל לא פחד, אמר, אני לא מפחד, ימות ימות, מה שיהיה יהיה, אני נלחם בו ראש בראש. שהנמשל, שהבן אדם לא צריך לפחד מזה שהוא לא יכול. אז מה אם אתה לא יכול? מה קרה? אז אתה לא יכול, אז תמות בקרב. לא קרה שום דבר, לא יקרה לך שום דבר אם תמות בקרב. אז תרוץ לתוך המלחמה, ואז אתה רץ לתוך המלחמה, אתה פתאום מסתכל על המצח. למה? כי נסביר לכם, יש בזה גם נמשל. כי האלה שבאו מול גוליאת, הם לא הסתכלו למעלה. הם רק ראו את הגוף וישר עצרו. כאילו, אתה רואה מישהו משוריין, אתה מתחיל להסתכל משוריין, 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 אתה כבר מתייאש, אתה כבר מוריד את העיניים בורח. הם לא קלטו שלמעלה יש לו נקודת תורפה, יש לו במצח, שם למעלה יש איזה חריר קטן, תבין? עכשיו, דוד לא פחד, אמר, אני לא מפחד, כאילו הוא ראה את הזה, אמר, לא מפחד, לא מפחד, לא מפחד, והנה מצאת נקודת תורפה. הרעיון הוא שגם בשכל יש נקודת תורפה, בכל דבר יש נקודת תורפה. עכשיו, זה נכון שזה מאוד גבוה, זה נכון שזה מאוד רחוק, אבל אם האדם לא מפחד, פשוט מישיר, מחפש את כל הפרצה בשכל, בנפרדות בסוף ימצא את הפרצה. בתוך רבי נחמן אומר, יש מצח הנחש, ויש מולו עוד מצח. לא זוכר את הביטוי שהוא אומר. בוא נראה איזה ביטוי הוא אומר. הוא אומר, הנה, מצח הנחש זה בתורה חלק ב' תורה ד', בתורה ואת העורבים ציוויתי לכלכלך. כן, יפה. רבי נחמן פה אומר, יש מצח הנחש. פגל בול בפון. רבי נחמן אומר, יש מצח הנחש, אבל איזה מצח יותר חזק, איזה מצח הנחש? כאילו מישהו שהוא לא ייתן לך כלום לעשות. רבי נחמן אומר, יש מצח יותר חזק. זה נקרא מצח הרצון. זאת אומרת, אני רוצה, זה יותר חזק מצח הנחש. תבין, השכל, הנפרדות, תפקידה לגרום לך לא לרצות.
אתה רוצה להיות מאושר.